לעשות כמה תמונות. חברים, שאני נותן לכם סימן, כולם מקיפים את קסניה, רק שאני נותן סימן. צלם יש? אוקיי חברים, כולם מקיפים את קסניה, כל בר טוב. מעולה, לעמוד לצידי קסניה. מצוין. קסניה, שימי לב שהזיקוק נחבא. אני נותן לך סימן איפה המשפחה, גם המשפחה כולה מסביב קסניה. כשאני נותן לך סימן, את מכבה את הנרות, תבקשי משאלה, אם זה לייק בעמוד הפייסבוק מג'סטין ביבר, או מעומר אדם, מה שאת אוהבת, אם זה בית בקיסריה. 3, 2, 1, חבי את הנרות! כל הכבוד! מצוין, קסניה.